שלום וברכה לכל הצופים ודרך האתר העולמי ברסלב ישראל. שלום וכל טוב. פרשת השבוע, פרשת משפטים. הפרשה מתחילה עם עניין של מכירת עבד, של קניית עבד עברי. את פרשה מתחילה כי תקנה עבד עברי, 6 שנים יעבוד ובשביעית יצא לחופשי חינם. ולמעשה, מה זה הדין של עבד? בדין התורה כשהיה עבדי, מה זה העבד הזה? זה אדם שהשם ירחם, תקף עליו יצרו, ולא עמד ביצר הרע שלו, והלך ועשה גניבה. מה הדין שלו? התורה אומרת שהוא, אם אין לו איך לשלם את הגניבה, מוכרים אותו לעבד. ככה הדין של הגניבה. זה אדם יהודי. ושואלים הרבה מפרשים, לכאורה, הרי פרשת משפטים נמצאת אחרי פרשת יתרו, אחרי המעמד ההוד והנורא של מתן התורה הקדושה, ולכאורה אפשר להקשות, זהו המצווה, זהו העניין שצריך להתחיל אחרי פרשה שבה מתואר המעמד ההוד והעילאי של מתן תורה. עם זה צריכים להתחיל? עם עבד עברי? אפשר היה להתחיל עם מצוות תפילין? מצוות שבת, להסביר, התורה יכולה להתחיל עם דברים אחרים, חסר מצוות בתורה? דווקא בעניין של עבד עברי התורה התחילה. כי תקנה עבד עברי, כל הדינים של עברי, של עמה עברייה וכל הדיני העבדים. מסבירים אל המסבירים המפרשים. מה זה בעצם העניין הזה התורה רצתה להגיד לנו? נכון, התורה היא נצחית. התורה היא כל כך חשובה ומתוקה מן ים. אבל לזכור, שיש גם אנשים שהם נחלשים, יש גם אנשים שהם קושי, יש גם אנשים שהם נכשל להם בחיים, שהם לא מצליחים בחיים, הם נפלו, יש להם נפילות, יש להם ירידות פה ושם. התורה רצה להגיד, נכון, התורה היא כל כך עצומה, אבל יש את העבד עברי הזה שהוא מסכן. מה זה בעצם? יהודי שנפל, לא עמד בפיתוי, עשה גניבה. הגניבה הזאת היא מה הביאה אותו שהוא צריך למכור את עצמו לעבד. אומרת לה התורה, אתה גם חשוב. אתה, הקדוש ברוך הוא אומר לכזה יהודי, אתה גם חשוב, אתה נכשל. אתה נפלת אמנם. אתה גם חשוב, שתדע. המסר שלנו, שאתה צריך לדע, המסר מהפרשה הזאת, שאתה צריך לדעת שגם אם אתה כזה נכשל, שכבר הגעת לאיפה שהגעת, נמכרת כבר לעבד, גנפת, הגעת למכר לעבד. תדע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך. וזהו בהמשך הפרשה שאנחנו רואים. הקדוש ברוך הוא אומר, לא תענון, אלמנה ויתום, לא תענון. והיה כי יצעק אליי, ושמעתי כי חנון אני. מה זה ושמעתי כי חנון אני? הקדוש ברוך הוא נקרא חנון ורחום. חנון אני הקדוש ברוך הוא לאדם שנכשל. חנון הקדוש ברוך הוא ודאי לכל אדם. ודאי שהקדוש ברוך הוא חנון לכל אדם, לכל יהודי. אבל למי בעיקר גם כן? לאדם שנכשל, לאדם שנפל, לאדם שעם קושי, אדם שירידה. והיה כי יצעק אליי, אם אדם יצעק לקדוש ברוך הוא, ושמעתי כי חנון אני. קדוש ברוך הוא כולו רחמים. מה העניין שצריכים ללמוד מהפרשה הזאת? שהנה אפילו אדם, שאיפה שהוא נפל, איפה שהוא גנב, הוא הגיע למקום שפל כל כך, לדיוטה הכי תחתונה. הרי גנב זה דבר הכי תחתון, זה דיוטה הכי תחתונה שאפשר להיות. הוא גנב, הוא לא התבייש, אבל מה זה גנב? מגיע בסתר, והוא גונב בסתר מהבושה שלו. אבל מה קורה איתו בסוף? הוא נמכר לגניבה שלו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, עם זה אני מתחיל את הפרשה הזאת, פרשת משפטים. אם אחרי כזה מעמד האור סיני, שכולם שמעו, כולם פחדו, אבל למרות הכל הגעת לכזה מקום, נפלת, שמעת את התורה הקדושה, אבל נפלת, הגעת לאיפה שהגעת, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. עם זה אני מתחיל את התורה. עם זה אני מתחיל את הפרשה. שלא רק את האנשים החשובים שהם מסוגלים לעשות מצוות, שהם מסוגלים להגיע לאיפה שמגיע לדרגות גדובות על ידי המצווה. לא רק עליהם אותם אני מחשיב, אלא דווקא אני מתחיל את אותך, דווקא איתך עם הקושי הנכשל, עם האנשים שהכי נכשלים. אני מתחיל. ושמעתי כי חנון אני. הקדוש ברוך הוא אוהב את הנכשלים, אוהב את מי שנופל, את האדם שעם קושי, קדוש ברוך הוא אוהב אותו. למה? כי קדוש ברוך הוא חנון ורחום.
כל כולו חנון ורחום. אנחנו רק צריכים לדעת לפנות אליו, לדבר איתו. וזה כמו משל שמביא גם השפת אמת. השפת אמת מביא משל שאדם ששמע שיש עשיר גדול מאוד מאוד, שמי שמגיע אליו עושה לו סידור מלא, הוא לא צריך יותר לדאוג, נותן לו הכל. טוב, אותו יהודי חושב ואומר, איך אני אגיע לאותו עשיר, הוא נמצא בעיירה, קשה מאוד להגיע אליו, יש לו הרבה משרתים והרבה שמירה והרבה זה. אבל רק מי שמגיע אליו ופוגש אותו, מדבר איתו שתי מילים, מיד הוא נותן לו סידור, נותן לו כסף לדורי דורות. אבל אומר, איך אני אגיע אליו? אמר ועשה, הלך לעיר שלו. כשהגיע לעיר של אותו יהודי, חשב, איך אני מגיע אליו? הלך כמובן לבית כנסת, יהודי מתפלל בבית כנסת. אז הוא אחרי התפילה ניגש לאיזה יהודי, שהיה נראה ככה אדור בלבושו. אמר, תשמע, שמעת עליו שיר? בטח שמעתי. תשמע, איך אני יכול להגיע אליו? איך אני כל כך חשוב לי להגיע אליו? אמר, תשמע, מה הבעיה? אני אסדר לך, יש לי קשרים איתו, אני אסדר לך. מה שהתברר לו, שבכלל אותו השיר זה הוא בעצמו. אותו השיר שהוא מחפש כל כך הרבה זמן ותקופה כל כך ארוכה זה אותו בעצמו. ככה הקדוש ברוך הוא אומר השפת אמת, ככה אנחנו. העשיר זה הקדוש ברוך הוא, אנחנו נפגשים איתו כל יום בתפילת 18, בהתבודדות. אבל מה קורה? אנחנו מסיחים את עצמנו. כל המחשבות עולות לנו בדיוק. כל הדברים שרק עולות לנו, רק לא להתפלל. אבל אנחנו נמצאים ליד האוצר, אנחנו נמצאים ליד הקדוש ברוך הוא, ליד העשיר הזה, הגדול הזה, שישהו יבוא וייתן לנו רק מה שאנחנו מבקשים, רק תבקש. אבל אנחנו לא נמצאים שם. אנחנו מחפשים ולא מגיעים אליו. למה? כי אנחנו לא מונחים שם. אנחנו לא נמצאים, לא מחוברים לתפילה. תתחבר למילים של התפילה. אתה מתפלל, תתחבר למילים של התפילה. אתה מגיע לקדוש ברוך הוא, יש לך, אתה מגיע לעשיר עצמו. אתה מגיע לאוצר המלך. תיקח מהאוצר של המלך. הקדוש ברוך הוא, שמעתי כי חנון אני. אבל החיזוק שלנו מהפרשה הזאת, זה לזכור, הקדוש ברוך הוא חנון ורחום. אפילו לאדם שהוא הכי נכשל, לאדם שהוא הכי קושי, לאדם שנפל. הוא נהיה עבד, הוא הגיע לדרגה הכי הכי שפלה. אבל הקדוש ברוך הוא מרחם עליו. פרשה התחילה לא סתם עם העבד הזה, אחרי מעמד כזה אלי, למה? כי גם העבד הזה, אותו הקדוש ברוך הוא מחשיב בעיקר. כי הקדוש ברוך הוא, את מי הוא רוצה? את המסכן. הוא רוצה כל אחד, אבל את המסכן בעיקר, הקדוש ברוך הוא מושיע אותו. אתה נכשל, נכשלת, נפלת, איפה נפלת? באיזה קושי, באיזה עבירה, אבל מה? אתה יודע שהקדוש ברוך הוא חנון ורחום, תבקש ממנו, הוא יושיע אותך. ושמעתי כי חנון אני. שבת שלום לכל הצופים וכל טוב סלע.